סימן קופסה מחדלד, סעיף ב'. הסעיף שלנו עוסק באדם שבאמצע הסעודה, הוא נטל ידיים לסעודה כדת וכדין, באמצע הסעודה הוא נזכר שבתוך הסעודה הוא נגע במקומות המתונפים, במקומות המחוסים. הדין הוא שהוא צריך שוב לחזור וליטול את ידיו בברכה. כך שיטת השולחן ערוך. באמצע הסעודה הוא נגע במקומות המחוסים, וכל שכן אם הוא עשה צרכיו, אולי הוא הדין אם הוא עשה צרכיו, הדין הוא שהוא צריך שוב לחזור וליטול את ידיו בברכה. המשנבור אומר שאפילו אם הוא נגע במקומות המחוסים בעוד הפת בפיו, הוא לועס את הפת, והוא נגע במקומות המחוסים, אסור לו לבלוע את הפת. הוא צריך לרוץ, ליטול ידיים, לברך, ואז הוא יכול להמשיך ולבלוע את הפת. המשתבור אומר עוד יותר, לא רק אם הוא נגע במקומות המחוסים, גם אם הוא השיח את דעתו משמירת ידיו, הוא השיח דעתו משמירת ידיו. הדין הוא שהוא צריך לחזור וליטול את הידיים שלו. בברכה. המשתבור מביא שהמהרש"ל חולק. המהרש"ל סובר שלא צריך ליטול ידיים בברכה. אלא אם כן הוא הפליג באמצע הסעודה, הולך למקום אחר, הוא לא זוכר מה היה עם הידיים שלו, שאז הוא צריך לחזור וליטול ידיו בברכה. אבל עשה צרכיו, לא צריך ליטול ידיים בברכה, ליטול ידיים אבל בלי ברכה, כך מביא המשתבור. בשם המהרש"ל, הלכה למעשה, המשתבור מסיק, הלכה למעשה מסקנה דברי המשתבור, שאדם שבאמצע הסעודה הפליג למקום אחר והשיח דעתו באופן מוחלט משמירת ידיו, או שהוא עשה צרכיו באמצע הסעודה, צריך לחזור וליטול ידיים בברכה. אבל אדם שנגע במקומות המחוסים, או אדם שיטיל מים באמצע הסעודה, צריך לחזור וליטול ידיים, אבל שלא יברך. זו ההלכה שכתובה כאן, אני אקרא בפנים את הסעיף. מי שעומד באמצע סעודה, נטל ידיים כדת וכדין לסעודת פת, בתוך כדי הסעודה נזכר שנגע בשוק, בירך או בשאר מקומות המחוסים, או שחיכך בראשו, חיכך בראשו, שימו לב, לא נגע בשערות ראשו, חיכך בראשו, וכל כיוצא בזה, או שנגע במקומות המתונפים שיש בהם מלמולי זיעה, הדין הוא שהוא צריך שוב לחזור וליטול את ידיו בברכה. המשתבור אומר שאפילו אם הוא השיח דעתו משמירת ידיו, גם הדין הוא שהוא צריך לחזור וליטול ידיים בברכה, אפילו בעוד הפת בפיו. אסור לו לבלוע את הפת, צריך ליטול ידיים ואחר כך הוא בולע את הפת. המהרש"ל חולק. המהרש"ל סובר ליטול ידיים בלי ברכה. הלכה למעשה, מסקנת המשתבור, שבהפליג למקום אחר והשיח דעתו משמירת ידיו, עשה צרכיו, יחזור ויטול ידיו בברכה. יטיל מים, נגע במקומות המחוסים, נגע במקומות שיש בהם מלמולי זיעה, יטול ידיו ללא ברכה. ואנחנו עוברים לסימן הבא, סימן קס"ה, סעיף א', עוסק בדבר מצוי מאוד. אדם נכנס לבית הכיסא, לפני הסעודה, עכשיו הוא נוטל את ידיו, מחמת מה שהוא היה בבית הכיסא, כדי לברך אשר יצר. מה יעשה? מתי יברך על נטילת ידיים? מתי יברך אשר יצר? כלומר, אדם יצא מבית הכיסא, נוטל ידיו גם לאשר יצר וגם לנטילת ידיים לסעודה. מה הוא יעשה? יקדים את ברכת הנטילת ידיים לברכת אשר יצר, את ברכת אשר יצר לברכת הנטילת ידיים, יברך אשר יצר מאוחר יותר, מה יעשה? אז מה שכתוב כאן המשנה ברורה, כתוב כאן דבר כזה. באופן עקרוני יש לו בעיה לאותו יהודי. אם הוא רוצה באותה נטילת ידיים להשתמש לשני דברים, גם לנקיות כדי לברך אשר יצר, וגם לנטילת ידיים לסעודה, יש לו בעיה. מתי, איזה ברכה הוא יקדים? אם הוא יקדים את ברכת אשר יצר, יוצא שהוא מפסיק בין הנטילה, בין נטילת הידיים לברכת על נטילת ידיים. הוא מפסיק בברכת אשר יצר. אם הוא יברך אשר יצר קודם, אם הוא יברך על נטילת ידיים קודם ואחר כך אשר יצר, הוא מפסיק בברכת אשר יצר בין נטילת הידיים לברכת המואצי.
אם הוא ידחה את אשר יצר אחרי שהוא יברך המויצי לחם מן האורץ, זה גם לא ראוי. זה גם לא ראוי, כי הוא דוחה את אשר יצר אחרי המויצי, אשר יצר הגיע קודם. אז למה הוא מאחר את זה כל כך? יוצא שאותו יהודי נמצא בבעיה. לברך קודם אשר יצר, זה לא פתרון, כיוון שהוא מפסיק בין נטילת הידיים לברכת על נטילת ידיים. לברך על נטילת ידיים ואחר כך לברך אשר יצר, זה גם לא פתרון, כי הוא מפסיק בברכת אשר יצר בין ברכת על נטילת ידיים לבין המויצי. לדחות את אשר יצר אחרי המויצי לכם מן האורץ, זה גם לא פתרון, כי הוא מאחר את זה הרבה זמן. לכן היצא יעוצה, מה יעשה? כשהוא יוצא מבית הכיסא, דבר ראשון, לא ייטול את ידיו. ינקה את ידיו במים, באופן שזה לא עולה לנטילת ידיים. ואז יברך אשר יצר. אחר כך ייטול את ידיו כדת וכדין, ויברך על נטילת ידיים. זאת היצא המובחרת ביותר. אדם יוצא מבית הכיסא, והוא מתיישב לאכול סעודה, ירחוץ את ידיו, לא ייטול את ידיו, ירחוץ את ידיו, באופן כזה שזה לא מועיל לנטילת ידיים, וזה מועיל רק לאשר יצר, אחר כך ייטול את ידיו, ויברך על נטילת ידיים. בדיעבד, אם הוא רוצה ליטול את ידיו פעם אחת בלבד, כתוב במשתבוש שבדיעבד ברכת אשר יצר לא מהווה הפסק, כי לצורך הסעודה, כדי שיוכל לאכול, הוא צריך ליטול את ידיו ולברך אשר יצר. ככה כתוב במשתבוש. אני אקרא בפנים. העושה צרכיו ורוצה לאכול. עומדים לפניו שתי נטילות, נטילה אחת של אשר יצר, נטילה אחת על נטילת ידיים. מה יעשה? ייטול בית פעמים. על הראשונה מברך אשר יצר. המשתבור מוסיף שהנטילה הראשונה ייטול אותה נטילה כזאת שלא מועילה לנטילת ידיים לסעודה, אלא רק מחמת נקיות, ועל השנייה מברך על נטילת ידיים. כי היא הנטילת ידיים לסעודה, יברך עליה על נטילת ידיים. ואם אינו רוצה ליטול אלא פעם אחת בלבד, לאחר ששפך פעם אחת על ידיו, הוא משפשף, יברך אשר יצר, ואחר כך בשעת ניגוב יברך על נטילת ידיים. כלומר, כפי מה שאני מבין כאן במשנה ברורה, אז הפשט הוא ככה. באופן עקרוני הרי צריך ליטול את ידיו פעמיים. אדם שמתיישב לאכול פת צריך נטילת ידיים פעמיים. הפעם הראשונה אומנם מטהרת את הידיים, אבל מטמא את המים. המים נעשים טמאים מחמת הידיים. השפיכה השנייה שהוא שופך היא מטהרת את המים שנטמאו. אז לכן, על הנטילה הראשונה יברך אשר יצר, והיא עדיין לא מכשירה אותו לאכילה, כי כדי שיהיה מוכשר לאכילה צריך ליטול פעם שנייה, כדי להעביר את המים הטמאים. על הפעם השנייה יברך על נטילת ידיים, ככה לכאורה יוצא כאן מהמשנה ברורה.